בשעה הזו היא בין מפלגת שמאל חלשה, כנועה, חסרת ניסיון, ובין הליכוד בראשותי. עזרו לי להבטיח שהליכוד יהיה חזק, עזרו לי להבטיח שהליכוד ינצח וימשיך להוביל את מדינת ישראל. בלשוי ליכוד, טולקה ליכוד. כי רק במפלגה חזקה וגדולה אפשר להשפיע. רק במפלגה גדולה אפשר לעשות שינוי אמיתי. תגם את זה בבקשה. Только в большой партии можно добиться настоящих перемен. За то? אני רוצה להגיד לכם יותר מזה. אין מפלגת אווירה אחת. איך מתרגמים מפלגת אווירה? סקטוריאלית פרטית. אין מפלגת אווירה אחת, או מפלגה סקטוריאלית אחת, שלא קרסה. אין אחת שלא יחזבה. אין אחת שהצליחה. ולכן צריך מפלגת שלטון גדולה, ושמפלגת השלטון הגדולה, טולקה ליכוד.